היום נכין מיני המבורגרים, כמובן שזה לא בשרי. ניקח בצק קלים, נפתח אותו, נשמן נייר אפייה על תבנית, ואז נתחיל לקרוץ עיגולים מהבצק. אם אין לך קורץ, את יכולה להשתמש בפקק או בכל דבר שהוא עגול ובגודל. נשים את העיגולים על נייר האפייה. אחר כך נטרוף ביצה ונבריש על הבצק, נפזר סומסום מלמעלה, ונכניס לתנור ל-180 מעלות חום עליון תחתון עד שמזיב. אנחנו נראה את הבצק בעצם מתנפח. ולא, לא צריך לשים שתי בצקים כדי להפוך את זה להמבורגר, אפשר פשוט לפתוח את זה באמצע. זה כל היופי בבצק קלים. ואז נעבור למילוי, אני עשיתי עם אבוקדו, עגבניות שרי ולימון, כמובן קצת מלח. אפשר לעשות כל מילוי שתרצו. פותחים את ההמבורגר וממלאים אותו במילוי. כמו שאמרתי, לא צריך שתי בצקים, אלא הוא פשוט נפתח. בסרטון הבא אני אראה לכם עוד אופציה למילוי שאפשר לעשות. מסדרים במגש, מקשטים בעלים ירוקים ומגישים. כזה פשוט, כזה קליל. שתפי אותי איך יצא לך.